שרת העשייה שלום שמחון, אתה הודעת שתגיש לראש הממשלה דוח סודי על הרווחים של רשתות השיווק. מאז שהקמנו את ועדת קדמי, הצטבר אצלנו הרבה מאוד חומר לגבי פערי התיווך בישראל. חלקו גלוי וחלקו סמוי. החומר הזה עבר אתמול לידיו של הממונה על ההגבלים עסקיים. אנחנו נציג את זה מחר בפני ראש הממשלה. אני מתאר לעצמי שאין עוד שום מדינה בעולם עם פערי תיווך כל כך משמעותיים. מדובר פה בחוליה שצריך לטפל בה. לצערי, הרגולציה הקיימת כרגע בישראל היא לא מספקת כדי לטפל בפערי התיווך הכל כך משמעותיים. אמרת גם שאתה מעכב את ההעלאה של מחיר הלחם שהוא מחיר מפוקח. נדרשה העלאה של 3 אגורות? של כמה בדיוק אני לא יודע, אבל מחיר הלחם צריך להתעדכן בימים האלו. ואני לא יכול להסתיר את העובדה שאני מרגיש קושי רב לחתום על מחיר הלחם החדש. זה לא שיקול רציונלי. זה שיקול בעיקר רגשי, והוא מציב בפנינו את הדילמה הקבועה כשאתה עוסק במחירים מפוקחים שבין איש הציבור לבין הכלכלה לבין האזרח. זאת הסיבה שאני מאוד לא אוהב מחירים מפוקחים. התייחסת לכך שרשתות השיווק בעצם הפכו בחלקן לרשתות נדלן שעושות רווחים על גבו של הצרכן הישראלי. מה עושים עם זה? אנחנו מחר נניח את הנתונים שלנו לשולחנו של ראש הממשלה. אני לא חושב שזה טיפול יומי, אבל אני בהחלט חושב שנצטרך למצוא המלצות איך לצמצם את התחרות ההפוכה בהרחבת סניפי הסופרים למיניהם ברחבי הארץ, שלא בדיוק תורמת לאזרח הישראלי. יש פה איזשהו כלי שהוא כלי מאוד מאוד בעייתי, ולפי דעתי הוא מנוצל לרעה בכך שהוא מושך את המחירים כלפי מעלה על חשבון פתיחה של על חשבון פתיחה של סניפים חדשים. למה הכוונה? הכוונה שיכול להיות שאנחנו חיים בתוך איזושהי בועה שעשויה להתפוצץ, ואחת הרשתות עשויה לקרוס. אין לך ברירה, אתה כל הזמן מניע פתיחה של סניפים חדשים, כי זה חלק מהתהליך התחרותי של עצמך, אבל לא מהסיוע לתחרות עבור הצרכן.